ההישג הבא שלנו הוא מבצע אנטבה, הישג צבאי, מדיני, מראה את נחישותה של ישראל להילחם בטרור. בפעולה צבאית נועזת, פשט צה"ל ב-4 ביולי 1976, על שדה התעופה של אנטבה שבאוגנדה, מרחק של 4,000 קילומטר מישראל, ושחרר את הישראלים שהוחזקו שם כבני ערובה. ממשלת ישראל בראשותו של יצחק רבין הנחתה את צה"ל לתכנן מבצע לחילוץ החטופים. מבצע אנטבה מהווה עד היום סמל לנחישותה של ישראל להילחם בטרור, בנוסף להיותו אבן דרך ואחד המבצעים המוצלחים ביותר, גם במלחמה העולמית כנגד הטרור בכלל, וטרור חטיפת המטוסים בפרט.